שבת שלום. בפרשת השבוע, פרשת כי תשא, משה רבנו, אנחנו רואים שהוא עלה להר סיני ל-40 יום. הוא אמר לעם ישראל, עוד 40 יום אני חוזר לכאן למדבר. אבל בני ישראל טעו בספירה שלהם, ואחרי 40 יום הם אומרים, משה רבנו לא חזר, אז כנראה שאנחנו צריכים לעבוד עבודה זרה, כי הקדוש ברוך הוא לא מביא את משה, אז אנחנו צריכים לעבוד אלילים. והם יצרו עגל מזהב, והתחילו לעבוד לו, ולסגוד לו. אחרי כמה שעות משה מגיע, רואה את כל מה שקורה, והקדוש ברוך הוא כועס מאוד. הקדוש ברוך הוא רוצה להרוג את כל בני ישראל. זה החטא הכי חמור שעם ישראל עשה. זה חטא שדומה אפילו לחטא עץ הדעת, חטא שסילק את השכינה מהעולם, והביא בעולם את הלכלוך והזוהמה והתומה. עכשיו, בסופו של דבר היו שבעה צדיקים שהורידו את השכינה חזרה והיה קדושה, והסוף שזה היה במתן תורה, משה הביא את השכינה לעולם, על ידי שהקדוש ברוך הוא נתן את התורה, אבל, בחטא הדעת, בחטא העגל, קרה מה שקרה כמו בחטא הדעת, והשכינה שוב פעם הסתלקה. ועד היום, עדיין בכל חטא שקורה, העונש על החטאים שלנו, יש חלק קטן מהעונש שהוא עדיין על חטא הדעת, על חטא העגל. כשאנחנו נתאר מגמרי מחטא העגל, זה יהיה רק בביאת המשיח. זה חטא מאוד מאוד גדול. אבל הקדוש ברוך הוא כן נתן דרך לתקן, ואנחנו רואים בפרשה. מחצית השקל. הקדוש ברוך הוא אומר למשה, כל אחד מבני ישראל ישלם חצי שקל, וזה יכפרה על חטא העגל. משה עומד, תוהה, כאילו, מה הקשר? איך חצי שקל יכפר לעם ישראל על חטא העגל? ואז הקדוש ברוך הוא מוציא מתחת כיסא הכבוד מטבע של אש. והוא אומר למשה, כזה יתנו. כזה מטבע, כמו שאני אומר לך, מאש, כזה חצי שקל ביתנו. צריך להבין, מה הרעיון? מה חצי שקל ומה אש? אלא. הרעיון של מחצית השקל הוא כזה. יהודי, לכשעצמו, הוא רק חצי. הקדוש ברוך הוא החצי השני. כשיהודי הולך ועובד איזה עגל מזהב, הוא נשאר חצי. אבל כשיהודי מתאחד עם הקדוש ברוך הוא, קיים מצוות, אז היהודי נהיה שלם. ואת ההתאחדות עם הקדוש ברוך הוא צריך לעשות במטבע של אש. בהכי התלהבות, בשיא הלהט והחמימות. ועל ידי זה מגיעים גם לתיקון החטא הגדול הזה. אז שנזכה כולנו אף פעם לא להיות חצי, תמיד להיות השלם, להתאחד עם הקדוש ברוך הוא במטבע של אש, בחום, בהתלהבות. שבת שלום, עם ישראל חי.